ישראל במלחמה. עסקת החטופים מגיעה לרגע האמת. מהשעה 10 בבוקר תיכנס לתוקפה הפסקת האש, ולפחות 10 ילדים ונשים ישוחררו בפעימה הראשונה. מאתמול אני נמצאת בלחץ אדיר של כן עסקה, לא עסקה. הסיוט הזה, הגיהנום הזה לא נגמר. מחיר העסקה בין 100 ל-300 אסירים ביטחוניים, קטינים ונשים ישוחררו, חלקם גם למזרח ירושלים. המחבלת גרה ממש בסמיכות אלינו. המחשבה שכאילו לא קרה שום דבר והיא תטייל בתוכנו מחר, היא קשה לי מאוד. בג"ץ צפוי לדחות הערב את העתירה נגד העסקה. מיד נתניהו, גנץ וגלנט ממסיבת עיתונאים. תיעוד מיוחד, איתי בלומנטל בתוך המנהרות בבית החולים שיפה. מכאן בעצם נכנסו ראשוני הכוחות. אפשר לראות פה את התוואי של המנהרה שיורד מתחת לאדמה. העיניים שלנו בצפון, התצפיתניות בגבול לבנון בשיחה עם כתבנו על האיום של כוח רדואן ועל החברות שאיבדו בדרום. כל יום שאני מסתובבת פה ואני לוקחת רגע לעצמי, אני רואה פרפר לבן. אני ממש מרגישה שהיא נוכחת בכל מה שאני עושה. אחרי חודש וחצי שבו הוגדרה נעדרת, הותרה גופתה של שני גבאי שעבדה כסלקטורית במסיבת הטבע. באמת כל כך ציפינו, כל יום היינו בכיכר, היינו בירושלים, כל התפילות, כל התחנונים. לא יודעים איך קיימים פה. הגיבור ענר, כתבתנו עם הוריו של ענר שפירא, שמגיעים למיגונית שבה נרצח לאחר שהדף שוב ושוב את הרימונים שהשליחו המחבלים. זה מדהים, פשוט מה שהוא עשה זה משהו, אין דברים כאלה, זה צריך שיהיה לכם ילד כזה, באמת. אני אחרבה את הילדים שלי, אני מקווה מאוד שזאת הדרך. שלום לכם. מדינה שלמה עוצרת את נשימתה בשעות של המתנה מורטת עצבים לקראת שחרורם הצפוי של חלק מהחטופים. מחר, אם הכל ילך כשורה ושום דבר לא ברור מאליו. משפחות החטופים נערכות לשמוע מי מהקרובים צפוי להשתחרר בפעימה הראשונה מחר, אף שהן לא יעודכנו במהלך הערב הזה. זה ככל הנראה יקרה רק מחר, כאשר הפסקת האש צפויה להיכנס לתוקפה בשעה 10 בבוקר. הערב חמאס מוסר את השמות לראש המוסד עלי ברנע ולאלוף ניצן אלון שנמצאים בקטר, ובהמשך הערב הזה מסיבת עיתונאים נוספת של נתניהו, גלנט וגנץ. אנחנו עם הכותרות של כתבנו ופרשננו הערב הזה. עמיחי שטיין, אנחנו פותחים איתך, כתבנו המדיני. אתה מביא פרטים חדשים על איך בדיוק העסקה הזו צפויה להתנהל ממחר. נכון, טלי. בשעות הקרובות ישראל אמורה לקבל מהצלב האדום את רשימת החטופים ששוחררו מחר. חשוב לומר, המשפחות של אותם חטופים לא יעודכנו הערב, אלא רק מחר אחרי שהם יהיו כבר בשטח ישראל. והסיבה לכך היא שבישראל חוששים שהרשימה שתוצג היום בפני מקבלי ההחלטות לא תהיה זהה לחטופים שישוחררו מחר, ולכן רוצים למנוע מפח נפש מהמשפחות, ולכן רק מחר כשהם יהיו בארץ, רק אז המשפחות יעודכנו. יכול להיות אגב שאם יראו שיש שוויון בין הרשימות, זה ישתנה בימים הקרובים. במקביל ישראל תעביר לצלב האדום את רשימת המחבלים שישראל תשחרר מחר. נזכיר, 3 מחבלים עבור כל חטוף, זה יקרה גם הערב. מחר החל מהשעה 10, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי זה יקרה, יועברו החטופים לידי הצלב האדום, ואז הם ייכנסו לשטח ישראל. אחרי שהם יהיו בשטח ישראל וישראל תוודא וגם תבדוק אותם, הם בין היתר יועברו לבתי החולים, שם יפגשו את המשפחות, ואז ישראל במקביל תשחרר את המחבלים שאמורים להשתחרר מחר. נגיד, זה לא הזמנים, אנחנו לא יודעים שעה מדויקת מתי זה יקרה. אנחנו כן יודעים לומר שהחל מ-10 זה אמור לקרות. למה? כי לא יהיו אמצעי ביון מעל הרצועה, ולכן אלה השעות בין 10 לשעה 4 שהעסקה הזאת שהחטופים אמורים לחזור ארצה, זה אמור לקרות בשעות האלה.
בוא נצרף אלינו אותך, סולימאן מסוודה, עם עוד פרטים על איך העסקה הזו תתבצע, אתה עם הסעיפים, מי ישוחרר ותמורת מה? נכון, הפרטים הסופיים, טלי, למעשה שאושרו על ידי הממשלה, בואי נראה אותם על המסך. קודם כל אנחנו מדברים על 50 חטופים שישוחררו בפעימות, בארבע פעימות. בתמורה ישראל תשחרר 150 אסירים ביטחוניים, כאשר אנחנו מדברים, טלי, על 4 ימים של הפסקת אש, ושימי לב לזה, על כל יום הפוגה נוסף, שחרור של 10 חטופים נוספים מעבר ל-50. אנחנו מדברים על כ-30 ילדים ואימהות בעסקה הראשונית, ושאר המשוחררות, אם יהיו כאלה, אם חמאס יסכים, נשים שאינן חיילות, נשים צעירות, וזה פרט חדש. בהקשר הזה, טלי, של המשך הפסקה באש, היום גוברת הערכה בישראל שיהיו יותר מ4 ימים של הפוגה באש. בישראל מאוד אופטימיים, הייתי אפילו אומר, שחמאס יצליח לאתר עוד ילדים ועוד חטופים במהלך ימי ההפוגה, ולכן אנחנו נעבור מעבר ל4 ימים, וזאת הסיבה, אגב, הרבה אנשים שאלו מדוע אם אנחנו משחררים רק 150, למה משרד המשפטים פרסם את שמותיהם של 300 אסירים, והתשובה היא שבישראל יש תקווה שישוחררו כל הנשים והילדים, הם כמעט 98 במספר. זה יקרה, כנראה יתפרס על 10 ימים, יש הרבה תקוות בישראל, ואנחנו מקווים שהתקוות האלה יתממשו גם.